קפוא בחוץ, זה טבעי, אבל כשהחשבון שלכם מתחיל להבשיל, זה כבר פחות נעים. שוקלים להקפיא את המשכנתה? רגע לפני, תקשיבו טוב. שלום, אני שמחה סייג, יועצת משכנתאות. אם נפגעתם מהמלחמה, הסרטון נעשה במיוחד בשבילכם. כי ברגעים כאלה, החלטות כלכליות חייבות להתקבל עם שיקול דעת. הקפאת משכנתה לא מוחקת את התשלומים, היא רק דוחה אותם. ואז כשנגמרת הקפאה, כל סכום שנדחה נפרס מחדש ל4 שנים בלבד. מה זה אומר בפועל? שהתשלום החודשי יכול לקפוץ 400, 500, אפילו 600 שקל יותר כל חודש. כי ההקפאה זה לא לחיצות כפתור, זה התחייבות חדשה, עם מחיר. מה כן חשוב לדעת? חלק מהבנקים, כמו בנק מזרחי טפחות, מאפשרים בימים האלה להקפיא את המשכנתה ל6 חודשים, ולחלק את הסכום שנדחה על פני כל התקופת ההחזר המקורית, ללא ריבית. למי שבאמת צריך, זה פתרון שיכול להיות מצוין. התוספת החודשית נמוכה, ואין תוספת ריבית. אז מה? לא להקפיא את המשכנתה? זו שאלה מעולה, והתשובה היא, זה תלוי. אם אין שום ברירה אחרת, הקפאה יכולה להיות אוויר לנשימה. אבל אם יש ברירה אחרת, צריך לבחון אותה קודם. הקפאה זה לא לחסן קסם, זה החלטה עם השלכות, וצריך להבין אותם לעומק. אז הנה מה שאני מציע. עד סוף שבוע הבא, אני פותחת בדיקות אישיות. כל מי ששולח לי פרטים, אני בודקת את המשכנתה שלו בעצמי, ואומרת בכנות אם יש דרך אחרת מתאימה. בלי תשלום ובלי התחייבות. רק כדי שתוכלו לקבל את החלטה מתוך הבנה ולא מתוך לחץ. אז תשאירו לי פרטים למטה. ונדע ביחד מה האפשרויות שלכם.